תערוכה חדשה במוזיאון במרכז מורשת יהדות בבל, חוכמת הורים ביורים. הפתגמים שדרכם להשתמר עוברים מדור לדור ומבטאים חוכמת חיים ומציירים תמונות של סביבה, תרבות, אמונה, ציורי לשון לדבריה של סיגלית שיר שהתערוכה מבוססת על ספרה. חוכמת הורים ביורים. וכל זה בשיתוף הוריה, שרה ויוסף דרזי, שבעצם דרכם היא חזרה לשורשים בעיראק, והאירה תרבות מופלאה באמצעות הפתגמים והאיורים מלאי ההומור של דודי שמאי, האומן שהפליא לגעת בלב הפתגם ולצייר במינימום של קו את עומק הרעיון שבפתגם. צפייה נעימה. طول رجلك على قد بساطك الفلوس قد تنطغى علينا انا امير وانت امير وماني سوق لحمير ربي لقاح ابيل على الحدان وعلى الكله وابيل على السواها هاي الداله אין מילים. לא יכולתי לדמיין את התערוכה כך. קיבלתי תמונות, אבל במציאות זה נראה אחרת לגמרי. שמח, מחוייך, צבעוני, מרגש, עד מאות. אני המאייר ואני ממש ממש מופתע. אני חושב שזה מאוד מחמיא לאיורים שלי. מוצג מאוד מאוד יפה, בצורה מאוד מעניינת. והשילוב הזה של האיורים והביטויים שסיגלית כתבה, יצר משהו ממש ממש מעניין, מרתק, מלא הומור. אני ממש אהבתי את התוצאה הסופית. השקת התערוכה חוכמת הורים ביורים. עם שאינו יודע את עברו, ההווה שלו דל ועתידו לוט בערפל. כך כתב יגאל אלון בספרו מסך של חול, ואצלנו אומרים את זה קצת אחרת, אילמה אינדו עתיק, מה אינדו ג'דיד, שזה אותו דבר בערך במילים אחרות אבל. מרכז מורשת יהדות בבל הוקם על מנת לאסוף, לשמר ולהנציח את מורשתה של יהדות בבל. תערוכה זו אותנו משיקים הערב, מהווה חוליה אחת בשרשרת תערוכות, פרויקטים ואירועים, אותם אנו מפיקים עבור דור ההמשך. באמצעותם ניתן ללמוד על ההיסטוריה והתרבות המפוארים של יוצאי עיראק בראייה עכשווית. באמצעות פרויקט ייחודי זה, סיגלית שיר דרזי ודודי שמאי הצליחו להנגיש לקהל הישראלי את האמרות העממיות שהיו שגורות בפי יוצאי עיראק מזה מאות שנים. הסיור בתערוכה יאפשר למבקרים להיזכר בחיוך ובנוסטלגיה, בפתגמים ובאמרות מבית אבא, ולהיווכח עד כמה הם רלוונטיים גם היום. אבל לפני הכל אני רוצה להזמין את יושב ראש המרכז, פרופסור אפרים צדקה. תודה, קודם כל תודה לגברתי המנכ"לית, אורחים יקרים, כמו שאליזה אמרה, התפקיד שלנו, השליחות שלנו זה באמת לשמר, לתעד ולהפיץ את המורשת של
המורשת העתיקה והנפלאה של יהדות בבל. והתערוכה הזאת היא בעצם חלק מהנצחה של אותה מורשת, מורשת אולי יותר מודרנית, שגם של אמרות ושל השפה העיראקית. וזה מאוד חשוב מה שעשה פה, מה שעשו פה סיגלית ודודי שמאי, סיגלית שיר דרזי, כי בעצם אין ספרות כתובה בשפה שלנו. ביידיש, יש ספרות ביידיש, שלום עליכם כתב ביידיש. אין את זה בעיראקית. לכן אם לא נעשה את זה, זה ייעלם, תוך דור או שניים. ולכן זה דבר מאוד חשוב, ואני שמח גם שמי שעושה את זה, זה דור ההמשך, כי דור ההמשך אנחנו קוראים לכל אלה שהם עצמם לא נולדו עוד בעיראק, אבל הם הורים, הם צאצאים של יוצאי עיראק, תאורים לחלוטין, סליחה לביטוי הזה, או מעורבים, לא חשוב, כל עם ישראל כולו, עם אחד, כולנו עם אחד, והם חשוב שהם יבואו וישארו במורשת, וזה התפקיד שלנו להביא אותם גם למורשת. אני אקצר, אני רוצה להודות כמובן לסיגלית ולדודי, ואי אפשר שלא להודות גם למשה נור, שלא רק שהפיק, אלא גם הדפיס את כל התמונות האלה. וזה הכל התחיל שהוא פעם הזמין אותי אליו למשרד, ומאז הוא גם תרם למרכז וגם הוא עשה את התערוכה, זו לא התערוכה הראשונה שהוא עושה, ואיך אומרים, אני אשתמש שוב באמרה עיראקית, מאז תעזבינה, כל הזמן, עוד פעם שיש תערוכה אנחנו הולכים למשה נור, והוא, עכשיו חייבתי אותו גם כבר על התערוכה הבאה. ואיך הוא אמר, אינשאללה למה לא, אם אפשר למה לא, כל הכבוד לאמירות מהסוג הזה. אני ארשה לעצמי קצת לשעשע אתכם, ואני אגיד לכם עוד כמה אמרות שראיתי שהן לא כתובות כאן, אבל אני זוכר אותן כי אמא שלי הייתה אומרת אותן. אני עוסק הרבה בהתרמה ובתרומות, אז אמא שלי הייתה אומרת על מישהו שתורם מטרים אחרים או תורם בעזרת אחרים, זה אומרת, תרם ג'חה מן כסרערו. אז זה כאילו שהוא תורם, הג'וחה זה שם פה, לא יודע, הרשלה, על חשבון אחרים. בדיוק, ובאיזשהו מקום היה לנו ידיד, יותר נכון להורים שלי, שהיה לומד בבית ספר בעיראק, המורים מוסלמים, בציונים שלא היו כך טובים. אז תמיד הוא היה מספר, אלה שונאי ישראל, שונאי ישראל, שונאי ישראל. אז אמא שלי הייתה אומרת, גם כן אמירה, שדי, מה יעפיר פוס, קמיקול אל ארד מעורוג'ה. לא יודע, איפה סיגלית, אם נתתי לך עוד איזה אמרה, אז אני, זאת אומרת, הקוף לא יודע לרקוד, אז הוא אומר, הרצפה עקומה, זה לא אני לא יודע לרקוד. סיגלית שיר דרזי, סופרת, מורה ועורכת לשון, ערכה את הספרים ציורי לשון בטעם של פעם, וציורי לשון בטעם של עוד, שהיוו בסיס לתערוכה. אגב, אפשר לקנות אותם אצלנו בחנות, כל מי ששאל אותי לפני האירוע. סיגלית ישבה שעות עם הוריה המקסימים, שרה ויוסף דרזי. אני יודעת, נאו והנה היא. מגיע להם כפיים, כי זה הכל כאן בסרטם. היא ישבה שעות עם הוריה, וליקתה מהם את הפתגמים, עליהם מבוססת התערוכה הזו. סיגלית, בבקשה. יש פה זוג הורים, המביטים באושר בביתם הקטנה, הנחשפת בחדווה אל תיבת אוצר שהם מעניקים לה. האיור הזה מזקק את החוויה שחווינו בדרכנו אל הספרים, שבעקבותיהם נולדה תערוכה זו. ההורים האלה הם הוריי היקרים, שרה ויוסף דרזי, והילדה הקטנה הזאת היא אני. זה האיור. זוהי הילדה הקטנה שבי, אשר עשתה לילות כימים עם הוריה, בעת שהם מספרים לה על תרבותם העשירה באהבה רבה ובסבלנות אין קץ. ובשיחותינו, כמו נפתחת בפניי תיבת אוצר, גנוז אשר ערכו רב עד מאוד, אוצר גדול ובו מטבעות לשון, פניני ביטויים ויהלומי מילים, שהם עולם ומלואו של מסורת עתיקת יומין, של מנהגים ושל ערכים, וכל ציור לשון שבתיבה, הרי הוא כתכשיט יקר ערך. האוצר הגנוז הזה הוא צידה לי צעידה בטוחה בנתיבי החיים, מאותם אנשים שכבר צעדו בהם לפני מאות שנים, ומאנשים חכמים שעדיין צועדים בדרכים. ויש בהם בציורי הלשון האלה
כל שנדרש לו לאדם. תובנות, עצות טובות, הסברים, פירושים, ביאורים, ותשובות כמעט לכל שאלה. ובינינו, מי מאיתנו אינו זקוק מדי פעם לאיזו עצה טובה מאיזה אדם חכם? תערוכה זו היא הצדעה לאמא אבא, לסבתא סבא. היא מחווה גדולה לתרבות עשירה בת 2600 שנים. היא הכרה באיכות וביופי של תרבות זו, בטבעה ובאושרה הבלתי נדלה, והיא גם מחווה לפתגם הלא הוא תמצית חוכמת האנושות. ועתה תודות, בקצרה, לפרופסור אפרים צדקה, יושב ראש המרכז למורשת יהדות בבל, לאליזה דיין חממה, מנכ"לית המרכז, ולאיילת שמש, סמנכ"לית התוכן, על מאמציהם הרבים למען הקמת התערוכה המופלאה הזאת. ללילי שור, על שפנתה אליי לראשונה וביקשה שאביא את הספרים למרכז. לרונית אזורי, לרונית אזורי, על שהזמינה אותי לכאן לראשונה והבינה שיש לספרים הללו פוטנציאל לתערוכה. תודות למשפחת לב, לנור סטאר מדיה ולאליאב דפוס דיגיטלי על שתרמו להפקת התערוכה, גם לדוקן סטודיו על העיצוב. לנירה לברי על שהפיקה את סרטון הפתגמים, לאיריס, ליפה, לליאורה ולמחלקת התחזוקה. לצוות מחלקת אוצרות, אשר בראשו האוצרת אורלי בחר לוי, אשר מעבר לתערוכה המרגשת והמושקעת, טרחה לשתף אותנו לאורך כל הדרך, בשיקולים, בהתלבטויות ובהתרגשויות הקטנות הגדולות. את הכל עשית אורלי ברוגע, בחיוך ובנועם, ועל כך תודה והערכה. רוב תודות לזהבה קוראל על עריכת הגרפיקה של הספר, ללטיף ברטוב, האיש היקר, איפה לטיף? האיש היקר, אשר סייע לנו באהבה ובחפץ לב בכל הנוגע לכתיב הערבי ולתעתיק העברי שבספר, ולדוקטור צבי יהודה, ראש מכון המחקר, על שעבר על התעתיקים שבתערוכה. ואחרון חביב הוא דודי. דודי, תרים את היד בבקשה. כולם מחפשים את דודי. המאייר המוכשר, כשכל האיורים בתערוכה הם פרי מכחולו. הבחור שהפך בחלוף השנים להיות ידיד נפש שלנו ובן משפחה, והתרגש עמנו לאורך כל הדרך עם הספרים. באיורים הללו, שאת מקצתם אתם רואים כאן הערב, יש שפע הומור וכישרון, יש בהם רוב תכנון ודמיון, אבל בעיקר יש בהם הרבה, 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 הרבה לב ונשמה. תודות לך, דודי, מעומק ליבנו. אני אסיים בפסוקים מפרק קכ"ו בספר תהילים. שיר המעלות, לשוב אדוני את שיבת ציון, היינו כחולמים. אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. אז יראו בגויים, הגדיל אדוני לעשות עם אלה, הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים. אנו עומדים כאן הערב, במרכז למורשת יהדות בבל, כחולמים, כי הגדיל אדוני לעשות עמנו, ואנחנו שמחים. שמחים ומזמינים אתכם לפסוע עמנו, ועם בין ציורי השפה, בחיוך, באיום ובזיקה למקורותינו, בדרכם של יהודי עיראק ובנתיבי לשונם, ולקחת בהנאה מלוא חופניים מן האוצרות הגלומים בהם. תודה רבה. אז כמו שסיגלית אמרה וכמו שאתם כבר מחכים ומצפים, אני רוצה להזמין לכאן את דודי אמן, קריקטוריסט מאייר, שאייר את הפתגמים בספר בין דור ההמשך ליוצאי עיראק, שזה מאוד חשוב. בבקשה, דודי. טוב, אני כתבתי קצת כמה מילים, זה הרבה דפים, אבל זה כתב גדול, כי לא באתי עם משקפיים, אז זה ממש מילים ספורות. אתה רוצה את שלי? לא, אני מסתדר. ככה, כשאני ניגש לעבוד על חומרים שונים שמגיעים לסטודיו שלי, אני תמיד מנסה להתנתק מרעשי הרקע ולתת את התוצר המקצועי הטוב ביותר. בעבודה על הספר הזה עם סיגלית וההורים היקרים שלה, שרה ויוסף,
הרגשתי מאוד מעורב, קודם כל רגשית ורק לאחר מכן מקצועית. אני עצמי גדלתי בבית להורים יוצאי עיראק, שהקפידו לדבר איתנו עברית, ואת השפה הערבית עם הניב העיראקי שמענו בעיקר כשההורים דיברו ביניהם על דברים מסוימים שלא כל כך רצו שנבין. לכן הרגשתי סוג של סגירת מעגל, חיבור גדול והזדמנות לצאת למסע משלי דרך אוצר הביטויים שסיגלית והוריה ליקטו בכישרון רב. בספר יש רוב מוחלט לביטויים שמעסיקים את כולנו בחיי היום-יום. הצלחות ואכזבות, שנאה, קנאה ואהבה. ולי נותר רק לפרש אותם לשפתי היורית, להכניס קצת הומור וצבע, להקצין איפה שהרגשתי שצריך, כדי לחדד דרך האיור את המסר. חלק נוסף של הביטויים עסקו גם במקומות ואתרים בעיראק. ניסיתי להיעזר בצילומים כדי להפיין את המקומות, ולהעביר את האווירה, הריחות והצבעוניות, וככה מצאתי את עצמי, דרך האיורים, מבקר ברחוב המרכזי בעיראק, בבצרה, בקבר הנביא יחזקאל, בשוק חרשי הנחושת, וזוכה גם להכיר את אנשי המלאכה השונים של אותה תקופה. התערוכה הזו נפתחת היום במזל דגים, ולי יש קשר מיוחד לדגים, אז אני רוצה לספר על ביטוי אחד מתוך הספר שיכול לפתוח היום כל מהדורת חדשות באקטואליות שלו. ואני אספר את זה בדיוק כמו שסיגלית כתבה את זה. מספרים שקונה הגיע לדוכן לממחר דגים בשוק. נטל דג מערימת הדגים המונחת לפניו והחל מריח את זנבו. שאל אותו בעל הדוכן, מדוע אתה מריח את הזנב? ענה הקונה, אני בודק אם הדג מסריח, אמר לו בעל הדוכן, אדוני, אם הדג מסריח, הוא מסריח מהראש ולא מן הזנב. ענה הקונה, אני יודע שהראש מסריח, אבל אני רוצה לדעת אם הסירחון הגיע גם לזנב. ביטוי, רגע, זה לא ההמשך, רגע. ביטוי שנאמר על מעשי שחיתות שמקורם דווקא בבעלי השררה ולא בקרב הציבור. אוקיי? אקטואלי משהו. לא אומר מי, אני אומר, יש חוץ מביביות כמה, אתה יודע, זה לא מקביל. טוב, ככה, אני רוצה לברך ולהגיד תודה בראש ובראשונה לשרה, יוסף וסיגלית. מרגיש שנפלה בחלקי זכות גדולה להיות שותף לפרויקט, לפרויקט כל כך מיוחד, מרגש וחשוב. שמשמר זיכרון של עדה שלמה, ושמח שבחרתם בי כשותף לדרך. אני לא זוכר מתי מוזיאון הקדיש תערוכה שלמה לספר, וזו הדוגמה הטובה ביותר להצלחה ולחשיבות שלו, וזה הרבה בזכותכם. רוצה להודות, או עכשיו אני לא רוצה ליפול עם התודות, כי סיגלית אמרה את כולם, אז אני הייתי רוצה להודות למנכ"לית המוזיאון, אוקיי? הגברת אליזה דיין חממה, על האירוח של היצירה שלנו אצלכם במוזיאון. פשוט רוצה להודות שאני די אורח פה. לא הייתי כל כך בקשר עם האנשים חוץ מעם אורלי, שזה היה הקשר, אז אני רוצה גם להודות ככה. רוצה להודות לאוצרת התערוכה, אורלי בחר כהן, על המקצועיות. סליחה. כהן, לוי, סליחה. אוקיי, סליחה. אז עוד פעם. רוצה להודות לאוצרת התערוכה, אורלי בחר לוי. וואי, איזה קטע? טוב. על המקצועיות, על שיתוף הפעולה, ובעיקר על הרגישות והטיפול המסור בחומרים. רוצה לשתף אתכם שהעליתי בפני אורלי את החששות שלי שהיורים המקוריים היו מיועדים לספר, והם קטנים מאוד, יכולים לראות אותם שם, את המקור שלהם, והגדלה עושה להם פחות טוב. והפתרון שאורלי בחרה להציג גם חלק מהיורים המקוריים כדי שהצופה יוכל להתרשם, תורמת ומעשירה את התערוכה. אז תודה על הכל, אורלי יקרה. מכל הלב, אני מאוד מעריך את מה שעשית. כמובן שאני רוצה להגיד תודה, לא יודע בדיוק את השמות, אבל באמת לכל אנשי ההפקה פה, והדפוס, ומי שהתפיסו ועמלו ונתנו ונור וזה, ולא יודע מי מעורב פה, אבל עבודה מדהימה, אני אומן שמציג בהרבה תערוכות, ופשוט שפו גדול על תצוגה מדהימה, אני ממש מאוד מאוד אוהב את זה. ואחרונים חביבים, אני רוצה להודות למשפחה הקרובה שלי,
לבת הזוג שלי, למשפחה, לאחיות שלי, לילדים שלי, לבן הדוד המקסים שלי, שמכבדים אותי בנוכחותם, ואני אוהב אתכם, את כולכם. ולפני שאורלי האוצרת תבוא ותסכם את החלק הזה, אני רוצה מאוד להודות גם בשמי למשפחת נור על רוחב הלב שלכם, על הדפסת האיורים והפקת התערוכה, למעצבי התערוכה, סטודיו טוקן ובראשם אייל, לאורנה ויינשטיין, שאול לב ואיתן לב, שתרמו לנו את הקמת התערוכה לזכר הוריהם בלנש ויעקב לב זכרם לברכה. לחיים אסלן ויאל אשכנזי, עובדי המרכז המסורים, לכל העובדים, ובעיקר למחלקת האוצרות, לדוקטור יהודית ארנברג, לגינת סלמן, לנבה מוצפי, בניצוחה של המאסטרו, אוצרת המוזיאון, אורלי בחר לוי, בבקשה. טוב לכולם, ברוכים הבאים למרכז מורשת יהדות בבל. כמו בכל פתיחת הארוחה, אני מאוד מאוד מתרגשת. אז אני מבקשת לפתוח את דבריי בכמה מילים על איך התערוכה הזאת נולדה. לפני 3 שנים בערך, כשנחשפתי לראשונה לספר ציורי לשון בטעם של פעם, בעריכת סיגלית שיר דרזי, לא יכולתי שלא לחייך למראה האיורים המקסימים שצייר דודי שמאי. איורים שהפיחו רוח חיים בפתגמים העתיקים. הספר היה מונח על שולחני, ומדי פעם נהניתי לדפדף בו. ככל שהעמקתי בו יותר ויותר, התפעלתי מהאינטרפטציה הוויזואלית לפתגמים, שגם אני שמעתי בבית הוריי. אינטרפטציה משלבת אלמנטים מהעבר ומההווה. הומור וסתירה, ישן וחדש. עם חלוף הזמן, הבשיל בקרבי הרעיון שהספר יכול להוות בסיס לתערוכה מקסימה. שיתפתי את ההנהלה ואת סיגלית שיר, ולאחר שהספר השני יצא אל האור, יצאנו לדרך. חשוב לציין כי במסגרת המחקר לתערוכה נחשפתי לווריאציות שונות של הפתגמים. שהשתנו במהלך השנים, או בין אזור לאזור. לאחר לבטים רבים, בחרנו להתבסס על הגרסה המופיעה בספרים. בתערוכה מוצגים 41 פתגמים, המתייחסים לאפיזודות שונות לחיי היום-יום של בני הקהילה היהודית בעיראק. לצד האינטרפטציה האומנותית שלהם, הם נבחרו מתוך 652 פתגמים שקופצו בשני הספרים, והבחירה הייתה מאוד קשה. את חוויית הביקור בתערוכה משלים סרטון פתגמים, בו מתועדים יוצאי עיראק, הוגים את האמרה לצד תרגומה לעברית. הסרטון מוצג בחדר בהמשך. אני מבקשת לראות בתערוכה הזו מתנה כפולה, אותה מעניק מוזיאון יהדות בבל למבקריו. מתנת הוקרה להורים, לסבתות ולסבים, שעלו ארצה כפליטים עם מזוודה אחת במשקל 30 קילוגרם. מזוודה אותה אפשר לראות על הגשר, כאן לצדכם, המוביל את תערוכת הקליטה בישראל. הם אלו שדאגו להנחיל לנו, ילידי הארץ, את מורשתם התרבותית, ובמקביל מתנה מוענקת בחיבוק ואהבה לבני דור ההמשך, יוצרים החוזרים לשורשים בדרך מקורית ויצירתית, ובכך יוצרים הזדהות אצל המבקר העכשווי. לסיום ברצוני להודות לסיגלית שיר ודודי שמאי, על שאפשרו לנו להציג את יצירתם המשותפת. להניהו משה נור ולבנם זאבי על הדפסת האיורים והפקת התערוכה כתרומה למוזיאון יהדות בבל.
לאורנה ויינשטיין, שאול לב ואיתן לב על תרומתם להקמת התערוכה. לאיתן אקירוב על התרומה להכשרת חדר ההקרנה. אני מבקשת להודות להנהלת המרכז על האמון בי כאוצרת המוזיאון. לפרופסור אפרים צדקה, יושב ראש שלנו, שאישר לי להתחיל לעבוד על הפרויקט לאחר שראה שלושה עמודים שסרקתי מהספר, אני עוד זוכרת את זה. למנכ"לית גברת עליזה דיין חממה, ששוב הקשיבו לי לתוקן סטודיו לעיצוב בהנהלת אייל שיינבוים על העבודה הנפלאה, לדוקטור צבי יהודה, ראש מכון המחקר, על עריכת התעתיקים, לצוות מחלקת האוצרות, גינה צלמן, דוקטור יהודית ארנברג ונאווה מוצפי, שסייעו בכל הנדרש בכל זמן, לניר הלב ארי על הפקתו ועריכתו של סרטון הפתגמים, לצוות התחזוקה אייל אשכנזי וחיים אסלן שהכשירו את חלל התצוגה, ולכל עובדי המרכז שעזרו איש איש בדרכו. תודה לכם על ההקשבה והמשך ערב מהנה. תודה, אתם מוזמנים להסתובב, להיכנס לראות את הסרטון ותבואו, תבואו, תביאו את הדור הצעיר ותבואו, זה חשוב לבוא לפה ולתמוך בנו. طول رجلك على قد بساطك الفلوس قد تنطر علينا انا امير وانت امير وما نسوق لحمير ربي لقاح ابيع على الحدان وعلى الكله وابيع على السواها هاي الداله دخلت جواباته معينا سودا ومصبوغه الاعني اذا ما يروح للسوق السوق يجيف الشبعان ما يعرف الدرب الجوعان اشبك شيل السلم بالارض انف نار وانف دخان ديك المليح من بضد ويصيح ودي وجيب الله ما يدل بالزنبيل عين الشمس ما تتغطى بالموخ وقع بدان العسل قدرة على النار وعينها على الجار الممزواج ملك من يقدس يصير وزير من يتزوج يصير أسير احملني واحملك وينقضي الدار ما ينام بمكان اللي يبغد له لو عين الجمل حدبته كان وقع وكسرت رقبته وش الحايل تطعم على غصب فادي بصل الاسكافي حافي
يسوق الحمير يتلقى البراق. المبلل ما يخاف من المطر. خلي راسك ونام. ما غدنانو جاب دندولا ويانو. وقت بسوق الصفيق ضايعي. أضينا بالثوم والثوم ما غضى بينا. جو ثقيل. إذا ما تقدر تعظى موسى. جحرين بفند البيس. לעבוד עם סיבה. אגיד לך את האמת, כל פעם הייתה באה הביתה אחרי ריב הייתי מגרש אותה. לא הייתה מסכימה למה שאני אומר, אבא זה לא ככה, זה ככה, ובסוף מגיעים לשווה. אחרי שעתיים חוזרת עוד פעם, נו נרגעת? אני אומר לה בסדר, ממשיכים הלאה. אני רוצה להבין, היא תקנה את הפתגמים שאתה אמרת? מה לא בסדר? תראי למשל על הפירוש, מה אומר ולמה אומרים את זה. למשל, בואי אני אגיד לך את הדבר, דיק למליח מבטות יוסיח. אז מה צריך? לזה משהו יפה צריך. אז אומרת לי, אבא נשים ביצה, מישהו שומע, אז חלו דיק ואחד חייס מה על הביצה, מה יש בתוך הביצה. וככה זה הולך, לאט לאט, כל יום הייתי בלילה מתעורר בשעה שתיים, רושם, נזכר באיזה פתגם, רושם אותו. או לפעמים שלושה פתגמים, אני בא אליה, סיגי, יש שלושה פתגמים. היא מסתכלת, לא אבא, זה יש לנו בספר הראשון, אבל אחד לא. וככה זה הלך. זאת אומרת, לקטנה העיראקית שלך, כאילו הקטנה הצברית, היה מה להגיד למי שנולד בעיראק. אני אגיד לך, לא שהיה לה מה להגיד, היא התווכחה יותר מדי. עקשנית, אל תשאלי. אבל יצא לה טוב. יצא לה טוב, ולי עשה טוב בסוף גם כן. אני מאוד שמחתי להיות איתה. מאוד. ואני אגיד לך, אם לא הייתה עושה את כל זה, אנחנו לא היינו מגיעים לערב הזה. אנחנו מתרגשים. אני שמחה על הזכות שנפלה בחלקי. לעשות פרויקט כזה עם ההורים היקרים שלי. זו זכות גדולה. מישהו כתב לי פעם במייל, אמר לי, אחרי הכל, כמה אנשים כבר יכולים להגיד שהם כתבו ספר עם ההורים שלהם. זכות גדולה. אני שמחה, אני מאושרת. אני מודה לאלוהים, מודה לכולכם, לכל צוות המרכז כאן, שפרגנתם, שלקחתם, שלקחתם את הפרויקט שלנו, והעליתם אותו בדרגה אחת, במדרגה אחת. אכן, איך מצא חן בעינייך ההופעה שלך? ההופעה שלי מצאה חן בעיניי. האמת היא, אני רוצה להגיד לך שבאמת היינו כחולמים, כמו שסיגלית אמרה, ואכן אנחנו שמחים לעמוד פה היום על הזכות שניתנה לנו להפיץ את זה, והרבה אנשים, אנחנו מקבלים פידבק מאותם אנשים, אני אומר, אתם ממש החייתם את השפה, את השפה העיראקית. אנשים, אני יודעת שאנשים התביישו בהתחלה בשפה, ואנחנו הבאנו את זה למקום הטוב, ואני מאוד מאוד מקווה שאנשים ייהנו. ואם זאת המטרה, זאת בעצם הייתה המטרה, אז דיינו וזכינו. תודה. נראה לי שלא רק עיראקים יקנו את הספר שלך. מה את אומרת? את יודעת כמה דוברי יידיש קנו את הספר הזה? יש לי חברה אשכנזיה ששנים אמרה, יש לה חברה עיראקית ואמרה, כל פעם שהייתה שואלת אותה מה שלום אבא שלך, היא הייתה אומרת, אני אגיד לך, אבא שלי, העיניים שלו בחוץ. היא אומרת, אני שנים לא הבנתי מה המשמעות של הביטוי הזה עד שקניתי את הספר, ואני ככה מדפדפת ופוגשת את הביטוי אנות לענה. אז היא הבינה שהעיניים שלו בחוץ, הוא מחפש נשים אחרות. אז מעבר לזה שהפתגם הוא תמצית חוכמת האנושות, יש כאן תובנות, יש כאן חוכמת חיים של כל אדם באשר הוא. כך שאתה עיראקי או אשכנזי או אם אתה באפריקה,
התובנות הן אותן תובנות, וכולנו בני אדם, כולם נהנים מהיורים האלה, מהחוכמה הזאת, מהמסרים. תודה רבה לכם, משפחה מקסימה.